טוב, מה שאנחנו עושים עכשיו זה פויקה. בדיוק דוד מכין את האש. אני פה עם הבצלים והגזרים והסלרי. ולפה נכניס זנב של שור. או שלא. מה יש פה? זה שפונדרה עם צוואר ועצם ועצמות ויין אדום. זהו. קצת הל, קצת אניס. כאן זה המנגל. שים לנו למעלה, אין... בוא שלשים את היין? מה זה? יין? אתה תאורה, רוצה לסגור את הבשר? יאללה, סגור. וואו, באיזה זווית, תגיד לי. איך אתה רוצה? ואז את הירקות ובסוף, בסוף, בסוף את היין. מה זה, זנב שור? לא, זה לא זנב שור, זה שפונדרה, שפונדרה עם צוואר. שפונדרה, זה צלעות, זה לא צלעות, זה צוואר. זה הכתף, ופה חותם. אנחנו, חבר'ה, אם לא יהיה לנו סעד, לא נאכל פיתות, חבר'ה. ויש פה גם מרפק, מרפק. זה הפיקה של הברך. זה גם, זה גם עוד עשר. לא צריך מים? או יין או משהו? כן, כן, בטח. נתן משה שיהיה את היין. מוכן. הנה, ככה זה נראה שזה מוכן. יאללה, איזה פינוק. חיתוך לרבעים, הבאתי את הזה של הפיצה. דוד פה הכין קצת פיתות. עוד טיפה. דוד, שמעתי אתה מפנק אותנו. מה? אני מפנק אותך. איפה פרידה? מי יכול לעזור לי להרים את הסד? אנחנו עכשיו קצת עם הצמחונים והטבעונים, חצילים קצת, פרידה, יש חודשיים בשנה מסתבר פרידה, אז דאגנו לשלומצק שאוכל רק זה, רק דגים, ויש פה פורטובלו במרינדת סילן, וכאן יש חזה אווז בנועל של כל הלאה שאנחנו עושים. וזהו.
כך. יו, בשה, מה אתה מקבל פה? בשה, אתה מקבל פה... כך. איזה שוט. זה שוט, אתה חייב לאכול את זה? יש לנו קפה אין-האוס. ירקות. בסדר, דודו, יהיה בסדר. תן לי איזה עוד איזה שפתיים. Thank you.
רג'ן, קומו. יאללה. חברים, קומו. נכון? אני בא לסייק, והוא שכן לגלל שזה, לעתור לו אחרי...